בוקר טוב, ואנחנו נתחיל. אני מקווה שהיום אנחנו נסיים באמת את כל הסיפור של אופטיקת קרניים, אופטיקת גיאומטרית. אנחנו, מה שאנחנו רוצים לעשות היום, אנחנו עדיין נעשה כמה, נעשה דוגמה אחת. אם אתם זוכרים, מה שאנחנו מדברים כרגע זה על למעשה שיטה כללית לאפיין קרניים, ואני רוצה לחזור לדוגמה אחת ספציפית. ולעשות לכם את למעשה את השיטה הזאת של הנקודות קרדינליות, זה מה שאנחנו מדברים כרגע, נכון? זה הנושא הכללי, קרדינליות. אז אנחנו די סיימנו את זה, זאת אומרת, הגדרתי לכם כל מה שאני צריך להגדיר ביום חמישי. אנחנו סיימנו את זה, ואני רוצה לתת לכם היום, אנחנו נעשה דוגמה אחת. והדוגמה שכאן, אני אעשה אותה פעם בחרתי לעשות אותה, זה פשוט העדשה אהבה. ואני אראה לכם איך הדבר הזה עובד עבור העדשה אהבה. זו אולי הדוגמה הבולטת ביותר, גם פתרנו גם את הבעיה של העדשה אהבה, אנחנו פתרנו למעשה לפני שהגדרנו לכם את ההגדרות הכלליות האלה, ונראה בדיוק מה המשמעות של המישורים האלה שדיברנו עליהם, בנושא של הדמיה ואיך זה חשוב, בסדר? זה דבר אחד שאני רוצה לדבר עליו היום, והנושא השני למעשה, שבזה יסגור לנו את הסיפור, זה משהו שנכנס כאן למעשה שלוש נושאים למעשה, אחד זה קצת עיוותים, במערכות אופטיות. והדבר האחרון זה, שהוא גם קשור לזה, שזה הגדרות של איכות של מערכות רייש. למות רייש, מערכות אופטיות. זה הנושא שלוש נושאים שאנחנו נדבר עליהם היום. אז הדוגמה הזאת זה ממש דוגמה, אני אתן לכם ממש, אני אפתור לכם את הבעיה של העדשה אהבה עוד פעם. יש כמובן בידע שקיבלנו בחישובים שעשינו פעם קודמת, אבל אני אדגיש את הסיפור הזה של איך זה קשור לנקודות קרדינליות. ואת השתי נושאים האחרים, זה יותר עניין של הגדרות ומתנות מספרים, ואני אתן לכם את הקשר הזה לעולם האמיתי. מישהו מכם טיפה חובב צילום או שזה לא... תראו שם כמה דברים שקשורים לדברים שבאמת משתמשים במצלמות ובעדשות. אוקיי, בסדר. אז זה יהיה הנושאים שלנו היום. עם זה אנחנו נתמודד. ונתחיל עם הבעיה של העדשה אהבה. אני לא יודע פה מישהו מלכלך את הלוח בסוף שבוע, אבל אנחנו נתגבר על זה. העדשה אהבה. אז פתרנו את הבעיה של העדשה אהבה כמובן, אבל אני רוצה אותם להציג את זה בעזרת הנקודות הקרדינליות, בעזרת המרחקים. ואנחנו נדבר על העדשה אהבה באוויר, בסדר? זה יהיה הדוגמה הראשונה שאנחנו נפתור, והאחרונה למעשה של הסיפור הזה. אפשר לעשות הרבה דוגמאות, אבל אני חושב לדוגמה די ממצה את הסיפור הזה. אז אם אני מסתכל על העדשה, נכון? אנחנו דיברנו על העדשה כזאת שיש לה... אפילו סימטרית, אני אקח אותה כמו שלקחנו כשפתרנו את זה. זאת היא העדשה אהבה עם מקדם שבירה N, בחוץ מקדם השבירה זה N שווה ל-1. בסדר? אנחנו נגדיר את הרדיוס כאן להיות R, גודלו כ-R, והרדיוס השני גם R. גם אם זה לא לגמרי נראה, אז זה שניהם R. בסדר? זה עדשה סימטרית שנמצאת באוויר. אנחנו פתרנו את זה לפני שני שיעורים, פתרנו את הבעיה בעזרת מטריצות. אם אתם רוצים לפתור את בעזרת מטריצות, זה לא כל כך מסובך, נכון? זה בסך הכל לקחת, זאת אומרת שהעדשה עצמה, אפשר לחשב את המטריצה של העדשה עצמה, נכון? את ה-ABCD שלה. על ידי שמחשבים פעם אחת שבירה מכאן, פעם אחת התקדמות בתוך התווך הזה, שבירה פה, וזוכרים, הזנחנו כאן את המרחקים האלה, אמרנו שהמרחק הזה מכאן לכאן ומכאן לכאן הוא קטן, ואז קיבלנו מטריצה. בסדר? זה מה שעשינו. אז כשעשינו את החשבון הזה, מקבלים מטריצת ה-ABCD של העדשה, כן, בלי התקדמות לפני ואחרי. רק העדשה, כן, זה המרחק, לקחנו אותה כמרחק D, בסדר? והמרחק D, זה ה-D, ואז M שווה, נבדיק את מה שכתבנו אז, היה 1 מינוס D, N מינוס 1, N כפול R, זה ב-A, כאן היה D חלקי N, ב-C יש לנו N מינוס 1, סוגריים מרובעים, D, N מינוס 1, מינוס פעמיים N R,
לחלק ל-NR בריבוע, ועוד דבר אחרון זה 1 מינוס D, 1 מינוס N, לחלק ל-NR. זה מה שקיבלנו אז. זה ה-ABCD. זה מה שקיבלנו אז. עכשיו, השאלה היא, בהתאם למה שלמדנו, נקודות קרדינליות למשל, אנחנו רוצים לדעת למשל איפה הנקודות F, או מה, אתם זוכרים, טוב אני רואה את זה פה למטה, שאני אוכל לצייר, אבל עכשיו יש לי מישורים, נכון? יש לי את המישורים, למשל, יש לי את H1, נכון? ואת H2, מה קורה עם הנקודות צומת זוכרים? במקרה כזה, אמרתי לכם שבשיעור קודם, הנקודות צומת מתלכדות, N1 ו-N2. בסדר, מתלכדות, זה מקרה פרטי. במקרה פרטי זוכרים, הפכתי לכם את זה, אני חושב, אבל המקרה פרטי, אבל קל לראות את זה, כן? אם תיקחו את המספרים שקיבלנו שם, את כל ההגדרות, מיד תציבו ותראו. הנקודה היא שהנקודות הצומת נמצאות בדיוק באותו מקום שנמצאים המישורים, H1 ו-H2, המישורים העיקריים, כאשר מקדם השבירה בשתי הצדים של המערכת זהים, המקדמי שבירה זהים, אז אתם מקבלים, זה פשוט יוצא ככה, בסדר? בחשבון. סיבה, אתם רוצים סיבה פיזיקלית לסיפור הזה? אני לא בטוח שאני יכול לחשוב על סיבה פיזיקלית, אבל כן, פשוט נהיית של השבירות, כנראה, זה איכשהו מגיע מתוך השבירות, אני לא חשבתי לסוף על הנקודה הזאת, אבל זה כן יוצא. שהם מתלכדים, בסדר? קל להראות את זה, זה ממש יוצא די בקלות, בסדר? כן, אז זה מה שאנחנו רוצים למשל, זה למצוא עכשיו, למשל, זוכרים מרחק המוקד F1 ו-F2, גם F1 וגם F2 זה, כמובן, F1, F2, והנקודה, אם אתם זוכרים, זאת F, זה המרחק F2, זה המרחק F1, ו-F1 שווה ל-F2, עוד פעם. מטעם סיבות, וזה נובע משיקולי סימטריה למעשה. מה עוד יש לי, איזה מרחקים יש לי? יש לי, כן, יש לי את P, וזה המרחק מקצה המערכת האופטית עד לכאן, עד ל-F2. כן, יש פה עוד נקודה שאפילו לא זוכר איך קוראים לה אפילו, אבל הגדרתי אותה, יש לנו כאן את R, שזה המרחק מכאן לכאן, ויש לי את המרחק S, אני חושב שזה היה Q, אבל לא חשוב. הם זהים כולם, בסדר? פה בכלל, בגלל סימטריה, זה ברור שהמרחקים מצד שמאל וצד ימין יהיו זהים, כיוון שפה במקרה הזה לא רק המקדמי שבירה בחוץ זהים, שזה גם בסדר, אבל מה שעוד קורה כאן, תראו, גם ה-R זה, לקחתי את ה-R להיות זה, את השני הרדיוסים להיות זהים, אז זה בעיה סימטרית, זה חייב להיות שהמרחקים כאן וכאן יהיו זהים, בסדר? בתוך זה אני יודע. כן, אז אנחנו בואו נראה את המרחקים היוצא, פשוט נציב את ההגדרות שהיו לנו. מי שרוצה יכול לפתוח את המחברת בעמוד הנכון, אבל אני גם אכתוב לכם את זה. בסדר? אז זה המרחקים. אז מה שאני רוצה, זה קודם כל F1 ששווה ל-F2, וזה שווה למינוס 1 חלקי C. למה זה שווה למינוס 1 חלקי C? אם אתם זוכרים, היה כאן ב-F1 היה N1 חלקי N2. ו-N1 חלקי N2, מה זה? 1. בסדר? אז הם שווים. וזה שווה פשוט מאוד למה שכתוב, זה 1 חלקי מה שכתוב שם, עד כדי מינוס, מינוס, אין מינוס, לא, כן, טוב, לא שומעים את זה ככה. זה צריך להיות 1 חלקי C, אז זה צריך להיות מינוס N R בריבוע, חלקי N מינוס 1, D N מינוס 1, נכון?
מינוס פעמיים N R. זה המחק. ו-P, P זה מרחק מהקצה של המערכת עד ל-F1, P יצרנו ששווה למינוס D חלקי C, וזה יוצא משהו כמו מינוס קו שבר, 1, זה היה פלוס או מינוס פה, לא, זה היה פלוס אני חושב, קיבלנו פה פלוס, שם היה מינוס, פה יש פלוס. אחד מחוץ לשבר, נכון? לא, לא, יש פה עוד שבר אחד יהיה עכשיו. אחד פלוס... במטריצה. פה? במטריצה. אחד מחוץ לשבר, כן, פה כן. אחד מחוץ לשבר, כן. ופה זה בדיוק אותו דבר, זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת את D, ונפי לרשום את זה, כן? אחד D, מה זה? אחד מינוס N, חלקי, מה יש לי שם? N, R. ומה עוד יש לי כאן? כאן אני צריך לרשום את הדבר הזה, זה N, מה שכתוב שם, זה N מינוס 1 כפול D, אני מסתכל שם, זה N מינוס 1 פחות פעמיים N R חלקי N R בריבוע. אז פה זה דורש טיפה אלגברה, זה עובר, אבל אפשר לקבל שזה שווה, לא טעיתי בחשבון, מינוס קו שבר R כפול 1 מינוס D, N מינוס 1, נזכור את הסוגריים 40, N מינוס 1, D, N מינוס 1, מינוס פעמיים N, R. כן. זה P. אז כן, אז כמובן שאת R אפשר למצוא. או ככה ישירות, או פשוט למצוא את זה מתוך ההגדרה. אפשר למצוא את R. R. יצרנו גם שהוא שווה ל-1 חלקי C, D מינוס 1. אפשר להציב אותו. אני אתן לכם את הביטוי הסופי כבר. אני ארשום לכם את הפעם כאן, בסדר, D מינוס 1. דווקא R מעניין. אני אראה לכם למה הוא מעניין. זה D... 1 מינוס n, נכון? שזה פשוט... כן, d פחות 1, הרי d פחות 1 זה d, d קטן, כן, d זה הגדול, זה, זה d, פשוט מורידים את ה-1 משם, זה d 1 חלקי n, n r, כפול 1 חלקי הדבר הזה, c זה פשוט מאוד... כן. 1 חלקי C זה יהיה פשוט NR, כן, NR, NR בריבוע למעלה, נכון? חלקי N מינוס 1, נכתוב את זה ככה, T, N מינוס 1, מינוס פעמיים NR. טוב, יש פה טיפה אלגברה, ובסוף מה שיוצא, יוצא כאן משהו מעניין, זה יוצא שווה ל-D, N מינוס 1, חלקי NR כפול F1. בסדר? זה מה שיוצא. אני אגיד לכם עוד שנייה למה זה מעניין. בסדר? אתה אולי לא נראה כך מעניין, אבל אני אראה לכם עוד מעט למה זה מעניין. ו-S, שזה הגודל השני, הוא גם שווה, S שווה ל-R, אפשר לראות את זה, שווה ל-A מינוס 1, חלקי C, וזה יוצא D, n מינוס 1 חלקי nr חלקי f, a כפול f, 1. למה זה מעניין? כי אם תסתכלו, מה שעשינו בדשה עבר, הגדרנו, בהדשה הבאה הגדרנו, אני אזכיר לכם, נזכיר. בהדשה הבאה, כן. יכול להיות שיש טעות שם, אבל... יכול להיות, איפה? חסר לי זה מינוס או משהו? איפה? זה נמצא למטה. יכול להיות. יכול להיות, תבדקו אותי, כן, יכול... זה גם לא הגיע לי ביחידות. פיצוח אותו ליחידות של מרחק כמובן. אה,
במונה, איפה שכתוב אחד? פה? כן. כן, שמאלה. כאן. צריך להיות כתוב NR. NR? אה, יכול להיות. יכול להיות, תודה. כן, יכול להיות ש... כן, יכול להיות. כן, יכול להיות שעשיתי את זה מהר מדי, כן. כן, יכול להיות. אה, כי פה יש מחנה משותף, כן. בתוצאה של S, הכוונה ל-R קטן במכנה... הוא שווה ל-R קטן. נכון, אבל במכנה בסוף. זה R קטן? לא, זה R גדול. תודה. R גדול. הוא שווה, הוא ממש שווה לזה. אז אם טעיתי, כן. כן, תודה, כן. זה גם יוצא בחישוב, אבל זה גם חייב להיות, אנחנו יודעים את זה, זה מקרים כאלה סימטרים, אפשר לקחת את זה כחוק. אוקיי, אז כן. אז אם אתם זוכרים, כשרציתי לכתוב את תנאי ה... את התנאי, מה שמקביל לנוסחת עוד שעד השעות, התנאי הזמיה. עבור מערכת של עדשה עבה, כן, אז בעדשה עבה קיבלנו, כן, קיבלנו תנאי הדמיה, קיבלנו 1 חלקי Z1 ועוד 1 חלקי Z2 שווה ל-1 חלקי F. כש-Z1 היה שווה ל-T1 ועוד H, ו-Z2 היה שווה ל-D2 ועוד H. זה מה שקיבלנו, אני מזכיר לכם. R לא חסר מינוס, כי... איפה? F זה מינוס 1 חלקי C. צריך לצאת איכשהו בסדר. אני לא אכפת לי כרגע רק מהגדלים הזה, אבל מהאורך מוחלט, אבל איפה? זאת אומרת, כאן חסר מינוס? מינוס 1 במקום 1 מינוס N. מה? אוקיי. יכול להיות שחסר לי זה מינוס כאן, אבל אכפת לי כרגע מהגדלים, מהאורך מוחלט כרגע, מה? במקום 1 מינוס N רשמת היה מינוס 1, ואז אני מוציא את המינוס. יכול להיות, כן. אה, שחסר לי כאן מינוס, אתה חושב? לא, לא חסר. לא חסר, לא חסר, אוקיי. כן. מה זה קורה פה? זה H או N? מה? D1 ועוד H או D1 ועוד M? איפה אתם מדברים? בהדמיה. פה? זה 1 חלקי Z1 ועוד 1 חלקי Z2 שווה ל-1 חלקי F. ופה Z1, D1 ועוד H, D2 זה D. עכשיו, D זה D1 ו-D2 זה המרחק לפני ואחרי, בסדר? D1 זה המרחק לפני המערכת, D2 זה המרחק אחרי המערכת, ו-H זה מה שמעניין, אתם יודעים מה היה H? מישהו רוצה לפתוח את המערכת? אבל H היה שווה בדיוק למה שכתוב שם, D, N-1 חלקי NRF. אז קראנו ל-F, F1, בסדר, אבל זה לא משנה. כש-F היה בדיוק שווה למה ששווה כאן. רואים? אז מכאן, למה זה מעניין? כן? זה מעניין כי זה אומר לכם מה המשמעות של H1 ו-H2. זה משמעות הרבה יותר קליק מה שקיבלנו כאן. אבל מה המשמעות של H1 ו-H2? זה מה שאני רוצה... זה הנקודה פה, עשינו מתמטיקה, אבל מה המשמעות שלהם, של המישורים האלה הם ככה? אתם רואים? המישורים האלה נכנסים לכאן. מאיפה אני מודד? זה בדיוק השאלה, מאיפה אני... כשאני רוצה להסתכל על ההדמיה, מאיפה אני צריך למדוד? מהקצה של המכשיר? כנראה שלא. נכון? זה נכון רק עד השעת הקצה. אם אני רוצה לקבל את התנאי הזה, למעשה זה תנאי, התנאי הדימוי, בסדר? שאני יכול למדוד מרחקים, אתם רואים D1, כן, אם אני יודע את Z1 ו-Z2, ואני יודע את H, אני כמובן יכול למצוא את D1 ו-D2, שזה המרחק הפיזי מהקצה של המכשיר, אבל כי אני רוצה לדבר על ההדמיה, אני צריך לדבר לא מהקצה של המכשיר, אני צריך לדבר מהמישורים H1 ו-H2, שהם המישורים החשובים. זה בדיוק כמו שקיבלנו כאן. בסדר? רואים את זה? S ו-R. מה זה S ו-R? כאילו אתה מוסיף את S ו-R כגדלים שהם חשובים עבור המערכת הזאת, בניגוד למה שראינו עד עכשיו, שזה היה עד לכניסה. כשהיה מערכת דקה, אתם ראיתם את הכניסה. אם המערכת היא לא דקה, צריך לקחת את המרחקים יחסית לכניסה של H1 ו-H2. שאלה המישורים למעשה שהם מייצגים לכם, כי המערכת יפה, איזה נקודה תתייחסי אליה בתוך המערכת? אם היא דקה זה לא משנה. אבל אם היא יפה, אז יש פה שאלה עכשיו, לאיפה אני צריך להתייחס בתוך המערכת, שזה נקודת הייחוס שלי. אז קיבלתם תשובה, H1 ו-H2. ולכן, כשמישהו נותן לכם את המערכת, אז הוא צריך להגיד לכם את המרחקים האלה. ואם תסתכלו על מערכות אופטיות, עדשות וכל הדברים האלה, אם תפתחו קטלוג של חברות אופטיקה, אתם תראו שהמישורים האלה, H1 ו-H2, מסומנים לכם.
מסומנים, למה מסומנים? כי בלעדיהם אתם לא יודעים מה קורה. איזה שאומרים לכם מה המכשיר, מה האופי של המערכת, אם מישהו אומר לכם מה ה-ABCD של המערכת, אתם יכולים לדעת הכל, נכון? אבל ה-ABCD לא תמיד, גם לפעמים זה יותר מדי מידע. היום אתם צריכים לדעת את ה-ABCD, נכון? כי מה אתם, אם אתם רוצים עכשיו לדמות, מה אתם רוצים לדעת? אתם רוצים לדעת איפה לשים את האובייקט, נכון? ואיפה לשים את, איפה תקבלו את הדמות? בשביל זה אתם לא צריכים את ה-ABCD. מה אתם צריכים לדעת? לפי מה שאמרתי לכם עכשיו? את ה-F וה-H. כן, כן, וזהו. שמישהו יראה לכם סרטוט כזה, את ה-H'ים. ואת המחקים שלהם מתוך נקודת המוקד. וכמובן, מה שאתם רואים, כן? אפשר כמובן לראות ש... קודם כל ככה, אפשר לראות שהמערכת הזו היא לא בהכרח סימטרית, אין כאן שום סיבה שה-H1 וה-H2 סימטרית, המערכת הזאת היא כן, כי זה הכי הרקע המערכת הייתה סימטרית. והדבר השני שאתם צריכים לקחת בחשבון, ש-H1 וה-H2 לא תמיד חייבת בתוך המכשיר אפילו. זאת אומרת, H1 וה-H2 ברמה עקרונית, גם יש מכשירים כאלה, מערכות אופן כאלה, ש-H1 וה-H2 מה יצא? מחוץ למכשיר. יכול לקרות. האם זה יכול להיות? כן, מה אכפת לכם. אין שום דבר שאומר שהדבר הזה צריך להיות בתוך המערכת, אבל הוא כן יגיד לכם איפה תהיה הדמיה, במיוחד תחשבו על מערכת שמורכבת לפעמים מהרבה עדשות, חלקם אפילו תקבלו בזומה וכו' וכו', וזה בונה לכם איזה משהו. אז המערכת פה היא די מורכבת, אבל זה מה שמקבלים בסוף היום. איך יש מערכות שהן לא נמצאות בתוך המערכת? ש-H1 ו-H2 לא חייב להיות פיזית בפנים. למה? כי יכול מערכת שמורכבת מהרבה מאוד עדשות. ואז בסוף יכול להיות מצב שיש לכם איזה מערכת שלמעשה הנקודת ייחוס שלכם היא לא בתוך המערכת, אין שום דבר פיזיקלי שאומר שהוא בתוך המערכת. מתי זה יכול להיות יותר מערכות שהן מורכבות יותר? ואז שהדשה שעושה את הדמיה בדמות מדומה, והדמות מדומה יכולה בכלל בחוץ, וכו' וכו'. בסדר? אבל אין משהו פיזיקלי שזה אומר, אין חוק פיזיקלי או חוק שימור שזה אומר שצריך בתוך המערכת. זה רק אגב, אין חוק כזה. אני חושב שבאמת ברוב המקרים זה כן יוצא בתוך המערכת. למשל, יכול להיות מערכות שהן מאוד מאוד לא סימטריות. מערכות שהן מאוד מאוד לא סימטריות, למשל. למשל, שיש רק למשל, צד אחד ישר. אם הדבר הזה מספיק עקום, אז בהחלט יכול להיות מצב ש... שאחד מה-H'ים יצאו מחוץ למערכת. יכול לקרות. אוקיי, אז בואו נרשום את זה. זה בערך סיימנו את הסיפור הזה. אז... המשמעות של המישורים העיקריים הם המישורים שמהם נמדוד את המרחק כאשר נרצה לדעת היכן צריך למקם את העצם ואת הדמות. זה למעשה. זה המישורים שהם רלוונטיים, אותם אני צריך למדוד. ברמה העקרונית הכללית כמובן צריך להסתכל את המישורים האלה. כמו שאמרתי פה, הם לא בהכרח הערה H1, H2, N1, N2 לא בהכרח בתוך הרכיב האופי. זה בעיקר קורה כשיש משהו נורא נורא לא סימטרי. למשל, R נורא גדול, R נורא קטן בצד אחד, ובצד שני R נורא גדול, למשל. אז יכול להיות. אוקיי. אז זהו. אז זה הנושא הזה, זה דוגמה. בעצם אולי עוד הערה אחרונה, זה כאשר, כמו שאמרתי לכם, זה כאשר N1 שווה ל-N2, אז F1 שווה ל-F2, וגם נקודות הצומת מתלכדות עם
המישורים העיקריים. וגם תוצאה כזאת. זהו, עכשיו באמת סיימנו את זה. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו, לעבור לנושא השני של היום, וזה באמת עיוותים של מערכות ראייה. אם אין אחד שווה ל-N, אז זה לא אומר שאין שבירה בכלל? אין אחד שווה ל-N? לא, לא, זו הכוונה מחוץ למערכת. המערכת נמצאת בשתי הצדדים. מה שבשמאל ומה ש... מה שבשמאל ומה שמימין. מה השאלה בדיוק? מה התנאי התמיה אז? אז צריך לחשב אותו בדיוק, אני לא יכול... צריך לחשב אותו. יש לכם את המטריצה של ה-ABCD, צריך למצוא אותה בדיוק. אני לא יכול להתחמק מלמצוא אותה, בסדר? התשובה היא תמיד ברורה, תמיד צריך ללכת לשאול את המטריצה של המערכת, להכניס את ההתקיימות לפני ותחרי, כמו שאנחנו עשינו, לדרוש תנאי דימוי, ולדרוש אותה זה לא... המקרים הסימטריים זה פשוט יותר, המקרים הלא סימטריים, זה יותר מסובך, אבל עקרונית, תמיד אפשר תמיד לרשום את זה בצורה דומה לזאת. זה מה שאתה רוצה. זאת אומרת, זה עדיין יעבוד מסתבר. זאת אומרת, הדבר הזה עובד גם כאשר המרחקים לא סימטריים, אם זו הייתה שאלה. זאת אומרת, ההבדל היחידי הוא שיש לך פה עכשיו, אין פה H, יש פה, אם אתה רואה, יש פה S ו-R. מה האמת? מה? הם יהיו שונים, כן. הם יהיו שונים, אבל כן, אבל עדיין יהיה נכון. זאת אומרת, אתה צריך, ה-R וה-S עדיין יהיה נכון, זאת אומרת, סליחה, המרחק הרי הוא לא F, המרחק הוא צריך להיות מהעצם או מהדמות עד למישור, זה עדיין נשאר, אבל המרחקים לא יושבים, בסדר? זאת אומרת, זה מה שיקרה, אתה צריך לחשב את זה ממש, אבל המרחקים לא יושבים. לא הבנתי מה שאני קורא לגבי ה-N1 שווה N. N1 שווה, זה לא N1 שווה N, זה N1 שווה N2. אולי זה מה שגרם את הבלבול. אבל זה... לא, זה המישור... זה מקדמי השבירה? זה מקדמי השבירה שמקיפים מצד ימין ומצד שמאל את המכשיר, את המכשיר. אוקיי. זה לא המקדמי השבירה של המכשיר. אם המכשיר נמצא בתווך ימין ותווך שמאל באותו תווך, אז התנאים... נכון. ושם נמצא מוקף באוויר למשל. כן. נמצא אחד מים וצד אחד אוויר, אז לא. סבבה. כן. בסדר? אז זה לא עובד. זה גם הגיוני, נכון? זה בסך הכל ברור שצד, אם זה לא סימטרי. אם זה סימטרי, זה סימטרי. אוקיי, אז עיוותי. סוף לא מחק את הקו האדום, כן. את זה לא צריך. עיוותים. אז פה עוד יותר אגיד לכם מה קורה כאן. יש למעשה, אנחנו מחלקים. למעשה יש הרבה, אפשר לדבר על הרבה והרבה חלוקות ומי שמתעסק באמת בסיפור הזה אולי יכול להרחיב את הנושא, אבל רק ברמה הבסיסית ביותר, אנחנו מסתכלים על שלושה סוגים של עיוותים. הכוונה פה היא עכשיו, אנחנו עד היום התייחסנו לזה שהעדשות הן אידיאליות, נכון? ברוב המקרים. התייחסנו למשל, התעלמנו לגמרי מתוך העובדה שבדרך כלל, הרבה מקרים לפחות, לא תמיד, אבל למשל שאתם רוצים לעבוד עם מצלמות רגילות, מצלמה רגילה, שאתם מסתכלים איתם צילום, או הטלפון שלכם. אחת הבעיות העיקריות שם שיש, וזו באמת בעיה קשה, למשל זה שהם צריכים, האור שאתם מסתכלים עליו זה אור שהוא מכיל הרבה מאוד צבעים. והעדשה היא מגיבה בצורה אחרת לכל אחד מהתדרים. למה? כי מקדם השבירה שלה שונה בכל אחד מהתדרים. אז לכן מה קורה? אז יש עיוות. למעשה אפשר לחשב את זה בדיוק, כי יודעים בדיוק את התלות. היום כבר יודעים, כן, בצורה די טובה, את התלות של מקדם השבירה, התלות של מקדם השבירה של זכוכית, למשל, בחומרים שמדרך כלל עושים אותם את השוב, ובאורך הגל, למזלנו, יש כאן בעיה שהבעיה בדרך כלל ברמת היום-יום היא לא נוראית, והסיבה היא שאנחנו, הראייה שלנו בתחום שלה הוא מוגבל בסך הכל. אנחנו משהו רואים כמו איזה סדר גודל של בערך 200 ננומטר, זה כל מה שאנחנו צריכים לראות פחות או יותר כאנשים, פשוט תגובה של העין שלנו. אז אורך של תגובה של בערך 200 מילומטר, שזה בערך התחום ראייה, אז זה לא נורא, אבל עדיין קיים, וצריך ככה זה בחשבון. אז זה בעיה אחת, זה נקראת אברציה כרומטית, זה סוג אחד. סוג אחר, אני אסתכל לכם את כל דבר, סוג אחר זה כבר אתם מכירים אותו. מה קורה כשאני רוצה לקחת עדשה שהיא כדורית, או מראה כדורית? רק זוויות קטנות, נכון. אבל מה לעשות שהעולם, לפעמים אנחנו צריכים לדמות גם זוויות שהן לא כל כך קטנות, ולכן מה יקרה? עיוות.
נכון? כבר דיברנו על זה. והשלישי, מי שרוצה לנחש מאוד אחד, צילינדר, אתם יודעים מה זה? כן, לצער. כן, לצער. אז זה הבעיה של הצילינדר. אחת הבעיות הידועות זה ש... מה? זה קשור לבוגן. אני אגיד עכשיו. אני אגיד, טוב לכם את זה. צילינדר הזה, מה שבדרך כלל בהגת העם נקרא צילינדר, זה כשמו בערכנו. זה שבעיקרון העדשה היא, או העין למשל, אפשר לחשוב עליה כגלאי דו-ממדי, יש ממד הזה ויש את הממד הזה. ומה קורה כשמרחק המוקד במישור הזה לא שווה למישור המוקד במרחק השני? מה יקרה? תרצו לעשות דמות, נכון? בצד אחד זה יראה ברור, והצד השני יראה מובט. בסדר? אלא אם כן, השתמשו במשקפיים שמתקנות צילינדר. אז מישהו שרואה צילינדר, הוא לא צריך לדאוג, הוא רואה אנשים ארוכים וצרים, או פוך, תלוי באיזה כיוון יש לו, בסדר? אז זה הסיפור, או שהוא פשוט סתם לא רואה מדומה בצורה משתשת לכיוון הכיוון. מה? כפוליות. כפוליות? כן. כפוליות זה כבר סיפור אחר, זה משהו אחר, אבל לא, זה לא... הצילינדר זה פשוט רואים בצורה מעוותת, או שפשוט מאוד רואים טשטוש. אין פוקוס בה. מה? כאילו זה מרגיש שאין שאתה פוקוס. בסוף אתה מרגיש כן כפוקוס, כי פה יש עוד יש עוד משהו, יש את הרצון של המוח לתקן על הבעיות, הוא עושה את זה בשתי דרכים. אחד הוא עושה את זה על ידי שהוא יכול כן לכווץ בצורה שונה את השרירים בכיוון הזה ובכיוון הזה, הוא יכול לשחק עם זה קצת. והדבר השני זה, לרובנו יש מוח, והמוח משפיע גם על העניין הזה, יש עיבוד, בסדר? וזה ידוע למשל שיש אנשים למשל שהיה להם ראייה מסוימת, ועברו איזה תאונת דרכים למשל, ומסוגלים לתקן יותר טוב מאשר למשל מישהו שלא ראה אף פעם, או מישהו שראה מההתחלה מובט, כי המוח זוכר דברים, ויותר מזה, הוא משלים למעשה, משלים צורות. יש הרבה ניסויים שעשו על זה, וזה נושא מעניין, אבל זה פחות קשור לאופטיקה, יותר קשור לאיך המוח שלנו מגיב. כשמתנתחים את מערכת הראייה של האדם, אי אפשר לנטרל את זה. בסדר? את ההשפעה של המוח, הראייה שלנו היא לא סובייקטיבית, היא מאוד אובייקטיבית. אגב, זה אחד הסיבות שנורא קל למה מדברים על, הרבה פעמים על השאלות אופטיות, נכון? נורא קל לעשות את זה, למה? כי המוח רגיל לסיטואציה מסוימת, וגם אם אתם מראים לו משהו שהוא לא מקובל עליו, אז הוא בדרך כלל עושה השלכות למצב הרגיל, ולכן נורא נורא קל לעבוד על המוח, כמובן לזה. בסדר? אז סיפור אחר. אבל בואו נסכם את הסיפור שלי, עיוותי. אוקיי, אז אחד. ראשון זה אופרציה. אופטית. והמשמעות של אברציה זה גם בתמונה הנוצרת על ידי המערכת האופטית. כן. לא צריך פה אחד, רגע, לא, זה לא אחד, זה היה הכללי, כן. פה יהיה אחד, סליחה. עכשיו יהיה אחד. כן, יש ישנם לפני אחד. ישנם מספר סוגים של אברציות. אחד. עכשיו אחד. אברציה כרומטית. נובעת כאשר משתמשים באור המכיל יותר מתדר אחד. כיוון שמקדם השבירה של עדשות תלוי באורך הגל של האור הפוגע, נקבל עבור כל צבע דמות מנקודה קצת אחרת. אז זה יוצא ליבות. אלא אם כן, מה אתם יכולים לעשות? לשים איזשהו פילטר צבע, כן? יש דבר כזה שנקרא פילטר צבע, זה פילטר כזה שמפלטר את
מסנן, מסנן בעברית. אנחנו מסנן פשוט את התדרים, ואז אפשר חזרה, אבל זה כמו להשתמש באור שהוא... כמה העיוות הזה הוא משמעותי, אם אתה מדבר נגיד על מצלמה? אז זהו, אז כמו שאמרתי, ברוב המקרים, השאלה כמה, יש פה עניין של פרמטרים בסופו של היום, במצלמה רגילה בדרך כלל זה לא נורא, אנחנו רוצים לדבר על מצלמה נגיד של הטלפון, אז יודעים, די יודעים, שם זה לא נורא, זה קשור לכמה אנחנו רגישים למשל, למרחקים האלה, בסדר? וכמה שזה ברור, וזה קשור למשל למרחק המוקד, שכמה אנחנו רוצים גדול, וגם קשור לכמה הגדלה אנחנו רוצים, כמה שבעיקרון כמה שהגדלה יותר גדולה, ככה זה יותר רגיש. במיקרוסקופים הבעיה יותר חמורה מאשר במצב, במצב שלי ביום-יום, בסדר? זה קשור, יש פה עניין של מספרים. אבל בדרך כלל, ברוב המקרים, אם את רוצה רק לצלם נוף, אז זה לא כל כך נורא, בדרך כלל, ואנחנו יודעים את זה, גם מצלמות של מצלמות נוף או בן אדם, בסך הכל משתמשים בהדשה, עובדת. זה כן אומר לכם, למשל, הגבלה על חומרים, למשל, שאפשר להשתמש בהם. אם יש חומר שגם שהוא שקוף, נגיד, זכוכית יש לה כמה יתרונות. אחד זה שבאמת התכונות האלה של הדיספרסיה, שמתלות בקדם שבירה באורחים האלה הוא לא נורא, בסדר? אז הדבר שני כמובן שקל לעבוד איתה יחסית, אנשים יודעים טוב לעבוד איתה. אבל יש עוד חומרים שקופים, ואולי יש מעניין תכונות יותר טוב, אבל אחד הדברים שפוסלים אותם זה התכונה הזאת, שהיא פשוט אי אפשר היה לעבוד עם זה. זו תכונה שהיא... למרות שרוב העדשות הן מוסבלת נוסעות מפלסטיק. אז פה זה באמת נקודה באמת יותר מעניינת, כי פלסטיק למשל, פלסטיק שקוף, יש הרבה מאוד סוגים של פלסטיק שקוף, ואחד הדברים שמכתיבים באמת באיזה סוג של פלסטיק שקוף זה התכונה הזאת. נכון. זה נכון, כן. זה נכון מאוד. אבל זה שיקול, שיקול בהרכבת המערכת, זה בהחלט שיקול. איפה לקחת כל חומר, גם ששקוף. אחד הדברים שהייתם רוצים למשל, עוד תכונה של משל, הייתם רוצים נגיד למשל לקחת מקדם שבירה יחסית גדול. למה? כי מקדם שבירה שהוא יחסית גדול, זה אומר שהניגודיות עם האוויר תהיה גדולה, ואז הדשא יפה לעשות אולי יותר רבה, ואפשר לעשות מקדם, אפשר לקבל את הגדלה יותר גדולה. זה בגדול. אבל לפעמים קורה שהחומר הזה הוא מקדם שבירה, דווקא... ידאג לבעיה, תהיה כאן בעיה כזאת של דיספרסיה, בסדר? אז יש פה הגבלות, אתה תכנון מערכת אופטי, באיזה חומרים, כן. יש לי שאלה אולי זה, אבל כתבת שעדשות, מקדם השבירה תלוי באורך גל של עדשות. נכון, לא באורך גל, באורך... באורך. באורך הגל, של האור הפוגע. אבל מקדם השבירה זה לא משהו קבוע? לא. מקדם השבירה תלוי באורך גל. מה, בזכוכית או בכלל? בכל חומר. מקדם השבירה הוא תכונה של החומר, זה למה, זה בדיוק למה המנסרות עובדות. המנסרה, הרי פעם מנסרה אחרת היא לא הייתה עובדת. זה לא קשור לזה בית של שבירה. זה קשור, זה קשור לזה שמקדם השבירה שונה. מקדם השבירה הוא תלוי, וזה לא פחות קשור לחומר של הקורס הזה, אבל בגדול, אני צריך להגיד איזה, החומר, התגובה של חומר בגדול תלויה באורך גל. גם בליעה וגם שבירה. זה נכון שלנו לפעמים נדמה שלא, כי אנחנו עובדים עם זכוכית, באור נראה, והזכוכית, הזכוכית, באור נראה, יחסית לא כל כך חזקה, וזה אחד הסיבות. למשל, תסתכלי על החלון, ואת רואה ש... בסדר, כאילו... אגב, הסיבה שאת רואה, חלק מהסיבה שאת רואה קשת בשמיים, זה בדיוק מה את רואה התכונה הזאת. בקשת מה את רואה? את רואה צבעים שונים. עכשיו, זה לא כל הסיפור בקשת, אבל חלק ממנו זה כן. זאת אומרת, חלק מהסיפור למשל בקשת, זה שהשבירה היא שונה עבור כל אורך גל, זה יקבל טיפה זווית אחרת. כשמקדם השבירה שונה, זה אומר בהכרח שגם אורך המוקד שונה, נכון? כי אם תסתכלי בכל הנוסחות, פה מחק שאתה, תמיד בכל הנוסחות שהיו לנו, הנה, פה למשל, איש, מקדם השבירה תמיד נכנס, בסדר? ואם מקדם השבירה שונה, אז תקבלי משהו אחר. זה גם מכאן. שתיים. אופרציה כדורית. כן, אז היא נובעת מכך שעדשות ומראות כדוריות אידיאליות הן בצורת כדור. עכשיו פה יש עניין, למה עושים את זה ככה? זו שאלה טובה, אבל זה פשוט קל לייצר יחסית. יותר קל לייצר משהו שהוא כדורי, משהו שהוא בצורה... של פרבולה, בסדר? יותר קל. אופס, את חיסלתי את. טוש, כן. אבל...
עדשות, כדוריות, עובדות, טוב, רק עבור קירוב פרה-אקסיאלי. זוויות קטנות. ועבור זוויות גדולות, הדמות מתוותת. נכון? כי מרחק המוקד תלוי בזווית. אז אמרתי לכם שעד 30 מעלות בערך זה עובד טוב, ורוב הזוויות שאנחנו גם ככה רואים זה עד 30 מעלות פחות או יותר, אבל אנחנו רואים טיפה יותר מזה. ולכן יש עיוותים. כמובן שאפשר לתקן את זה בעדשות פרבוליות, אבל מה אמרתי לפני שנייה זה שיותר קשה לייצר אותם. שם זה הרבה יותר רגיש למשל לכמה מדויק עשיתי את זה בדיוק פונקציה של פרבולה. וזה לא תמיד קל לייצר את זה. העדשות האלה יותר קל לייצר אותם, לרוב, לכמעט כל דבר זה מתאים. טלפונים למשל, אז גם, בנאדם שטלפונים היום השתפרו המון, ושם כבר יודעים לתקן את זה, ובחלק מהמקרים אפילו מסתבר שיותר קל לעשות כל מיני תיקונים על העדשה עצמה, וכל מיני טכנולוגיות שקיימות היום, מאשר לייצר מראש עדשה שהיא פרבולה. העולם כבר התחכם היום. ואת היום אפשר לקחת מחשב, ולדמות בדיוק מה יצא מהעדשה, ובהתאם לזה כבר לתקן את העדשה, ואפשר לשחק עם זה, ויודעים היום לעשות הרבה מאוד דברים. אחד הגדלים כמובן החשובים כאן, זה כמובן הגודל היום. יש עניין של גודל, במיוחד בטלפונים, נורא חשוב שהדבר הזה יהיה קטן, נכון? כי אתם לא רוצים טלפון, אף אחד מכם וגם אני לא רוצה לסחוב טלפון ששוקל 5 קילו, בגלל שהעדשה שוקלת 5 קילו, נכון? אבל העדשות גדולות יש להם יתרון. עדשות גדולות יותר, כמה שהעדשה גדולה יותר, ככה אתם יותר קרובים לקירוב פרה-אקסיאלי בגדול. יותר קל לקיים את הקירוב הפרה-אקסיאלי, אבל אותם, אף אחד לא רוצה עדשה של 5 קילו, מה שלמשל זה לא בעיה למשל בטלסקופים. טלסקופים שגם שם בגבול מסוים זה בעיה, כן? אתם לא יכולים שהצלחת שלכם, הרי הצלחת היא גם סוג של מראה. אתם לא יכולים שתהיה 100,000 קילומטר, כן? כי בסוף המשקל מכריע כבר, אבל עושים בטלסקופים לוקחים עדשות די גדולות. זאת אומרת, לא עדשות, זה מראות שם, אבל לוקחים מראות די גדולות. בנושא השלישי, כמו שאמרתי לכם, זה מה שנקרא צילינדר, או שבשפה המקצועית זה נקרא אסטיגמציה. אסטיגמציה, אז קורית כאשר מרחק המוקד בציר אחד לא שווה למרחק המוקד בציר השני. ואז כן, השאלה היא איפה לבחור את המוקד. אגב, לפעמים באופטיקה עושים את זה בכוונה, כשרוצים לעשות כמה דברים באופטיקה, אבל בראייה זה לא טוב. כן? אתם הייתם מאוד מעדיפים שאתם תראו דמות ברורה ולא דמות שמובטת, כן? אתה יכול להסביר את השלישי. את זה, השלישי. אם עדשה היא עגולה, נכון? אנחנו בדרך כלל חושבים אליה... מה? אתה מדבר, נגיד, על עדשה אליפטית? זה נקרא, זה לא אליפטי, כי אליפטי זה אומר שהיא חלק מאליפסה. זה לא אליפסה, כי אליפסה בדרך כלל מדבר על המרחק, על המדע, לא הוא למד את זה, אני מדבר על שני המדעים של העדשה. אם העדשה היא... הלך. אם העדשה היא לאור ציר Z, אז זה יצא Y? אם העדשה, יש לך עדשה עגולה, נכון? בדרך כלל ככה מסתכלת, בדרך כלל את מצפה שכאן וכאן, למשל, התנומיות שלה יהיו זהים, או התכונות שלה יהיו זהים. אם זה Z, אז X ו-Y לא זהים? בדיוק, X ו-Y לא זהים. כאן יש F1 וכאן יש F2. זה מה שקורה, ואז באמת יש עיוות, כי בציר אחד את תראי דמות, ובציר השני את לא יכולה לראות דמות. ואז מה זה ציר אחד? אנחנו עולם... העדשות רואות דו-ממד, זאת אומרת, העין למעשה, גם העין שלנו וגם הצלמה רואות דו-ממד, אנחנו לא רואים תלת-ממד. שמתם לב, כמו שאנחנו חיים בעולם תלת-ממדי. תלוי, תורת המתרים יש כאלה שטוענים יותר, אבל אנחנו נניח על עולם תלת-ממדי, בסדר? אנחנו רואים דו-ממד. והסיבה אגב שאתם יודעים למה המוח, איך אנחנו כן רואים תלת-ממד, איך לפעמים מכנים את זה? שתי עיניים. שתי עיניים, נכון. איך פשוט המוח מודד את המרחקים, את הזוויות למעשה, של שתי עיניים, ומתוך זה מתרגם את זה למרחק. אבל עדשה, עין, מסך של עין, מסך של מצלמה, תמיד רואים דו-ממד, ולכן אנחנו רוצים את הדבר הזה להיות לפחות דו-ממד. שיהיה זהה, כי אם לא, אנחנו נקבל עיוות. אגב, צילינדר גם מעוות את
תראייה התחתונה שלי. בסדר? אבל, אבל מזל שמצאו את המשקפיים, לא? זה בסך הכל יחסית מחיר לא כל כך נורא לשלם עבור... הדבר הזה יקרה כאשר יש לחומר, נגיד, מקדם שבירה לצירים שונים? אז גם, את מדברת על מקדם שבירה שונה או על דיספרסיה? מקדם שבירה שונה זה מה שדיברנו, אני מדברת על דיספרסיה, תלות באורך גל שונה? לא, שאמרת שנגיד ב-X ו-Y יהיה מרחק מוקד אחר, זה בגלל שיש נגיד N שונה ב-X ו-Y? אז זה או שזה בגלל שיש, לא, בדרך כלל זה לא בגלל מקדם שבירה שונה, כי בדרך כלל זכוכית והיא זהה, בדרך כלל זה בגלל, אז בעין למשל זה באמת בעיה של העקומיות היא שונה, בדרך כלל זה מה שקורה, העדשה היא תלויה גם בעקומיות שלה. אז בדרך כלל מה שקורה, אנחנו משתמשים בשרירים שלנו בעין. והשרירים האלה לא תמיד חזקים באותו מידי כמו השרירים האלה, ולכן העקומיות בעין לא תמיד זהה. המקדם השבירה בדרך כלל זה לא הבעיה. ובעדשות לפעמים, אז בחלק מהמקרים עושים את זה בכוונה, כי יש איזה שימושים באופטיקה, ובחלק מהמקרים זה באמת, עוד טוב, זה בעיקר בגבולים של הקצה, של מיקרוסקופ שאתה רוצה לדמות משהו נורא נורא קטן שקרוב לאורך גל. שם כל דבר קטן, אז זה חשוב לרמת הגימור של העבודה. זאת אומרת, אם בסופו של היום העבודה לא לגמרי, הליטוש של העדשה לא לגמרי זהה בשתי הצירים, אז זה יכול לקרום לבד. זה המבנה הפיזי של העבודה. בדרך כלל זה המבנה הפיזי, זה לא ה... כי זכוכית מקדם שבירה הוא די זהה לכל הכיוונים. יש חומרים שאנחנו נדבר עליהם אחר כך, אבל זכוכית זה לא בעיה. בדרך כלל זה המבנה, צורת הליטוש, או העין זה השירים, זה מה שקורה. בסדר? זה ה... אוקיי, ועכשיו... כן, הנושא באמת האחרון של הסיפור הזה זה, אני רוצה לדבר על פרמטרים של מערכות הדמיה. אז אנחנו גם ניגע בזה כשנגיע לגלים, זה משהו נורא חשוב, כי זה באמת צריך להבין איך זה מביא, אבל אנחנו נדבר גם על, גם עכשיו, קצת כמה דברים אפילו ברמה של אופטיקת קרניים, אפשר לדבר למעשה, השאלה שאני שואל את עצמי זה איך מודדים את איכות הדמיה. בעולם אמיתי כוונה, בסדר? כי בסוף, בסוף היום קיבלתי עדשה. מישהו הלך לי לחנות, ומכרו לי עדשה. קניתי, שילמתי על $500, $1,000, לא יודע כמה. שילמתי, בסדר? ועכשיו אני תקעו איתה כי זה מה שיש לי, ועד הפעם הבאה שאני אקבל כסף לקנות עוד עדשה, אני אקח עוד הרבה זמן, אבל אני רוצה לפחות לדעת שיש לי משהו, אני רוצה לדעת לפחות מה אני יכול לעשות עם זה, בסדר? אז יש כמה פרמטרים שמופיעים על עדשות, והם משתמשים בה. אז מסתבר, ואני אגע בזה ודי נסביר את זה לעומק, כשאני אגיע לגלים כי צריך את זה משם, אבל אינטואיטיבי לפחות, אני חושב שאפשר להבין, אני גם אסביר לכם בצורה אינטואיטיבית גם עכשיו, שיש עוד פרמטר, דיברנו בעיקר היום על פרמטר של עדשה, סיכרנו את הכל למעשה בתוך המקדם שבירה שלה. אבל הפרמטר השני שחשוב בעדשה זה המפתח שלה. מפתח זה אומר כמה, מה הקוטר שלה, בסדר? הם ידעו מדהים. כמה שהיא גדולה. בעיקרון כמה שהעדשה יותר גדולה, מה יקרה? אתם יודעים מי שרוצה לחשוב? יותר אור. גם יותר אור, אבל לא רק יותר אור, זה יותר חשוב, יש פה משהו יותר חשוב. היא תראה יותר גדול, תראה יותר דברים. הטווח ראייה שלה יותר גדול, כן. יש עומק שדה. עומק שדה יותר גדול, נכון. ולכן יש שני פרמטרים שהם חשובים, וזה נכון גם שנדבר על גלים, אנחנו נבין את זה יותר לעומק, כי שם באמת נראה את הסיבה הפיזיקלית של זה. אבל למעשה ככה, אז עדשה כמה שה... זה בוא, אני חושב שזה די אינטואיטיבי שכמה שהמפתח שלה יותר גדול, תהיה יותר טובה, בסדר? ובעיקרון, מה לגבי מקדם שבירה, אתם יודעים? מה אתם רוצים? לא מקדם שבירה, סליחה, מוקד, מרחק מוקד, מה הייתם רוצים? גדול או קטן? קטן. נכון, קטן, למה? כי אתה לא רוצה לבנות מערכת בגודל. אחד, כי אתה לא רוצה מערכת גדול, נכון, אתה רוצה הגדלה יחסית גדולה, שהיא במיוחד במצלמות, שאנחנו רוצים שהדמות תצא איפה יחסית קרוב לעדשה, בסדר? ולכן, הפרמטר שמאפיין הוא נקרא, יש מה שנקרא מספר מוקד, אז התשובה, כן, קצרה הדבר הזה, יש מה שנקרא מספר מוקד, או F number, סמנים אותו ככה, זה נקרא F number, הוא פשוט היחס בין מרחק המוקד לקוטר, וזה שווה גם באותיות ל-F חלקי D. אז מאפיינים אותו דווקא הפוך. במצלמה כמובן כמה ש-F number יותר קטן ככה יותר טובה. מי שיסתכל על המצלמות שלו, המצלמות הטובות ביותר הם האלה עם F number קטן. יש פה פשוט מגבלות פיזיות, בסדר?
בסופו של היום יש פיזיקה שאומרת כמה F יכול להיות קטן לעומת כמה D יכול להיות גדול, בסדר? זה קשה, פשוט בשלב מסוים זה קשה, כמובן שבמיוחד לגבי D, משיקולי משקל וכאלה, D לא יכול להיות גדול כרצונכם. בפרט D לא יכול להיות אינסוף, כמו שאנחנו ברוב ההנחות. נכון? D לא יכול להיות אינסוף. אז המערכת האופטית תהיה טובה יותר ככל שמספר המוקד קטן יותר. למשל, דובר מחיי היומיום, אם F שווה 50 מילימטר, שזה מצלמה, הלשה די סבירה להלשת צילום, מפתח, נגיד D שווה ל-6.25 מילימטר, אז F שווה ל-8, שזה לא מי יודע מה, אבל זה מספר שמקבלים אותו. במצלמות, כן, זה 50 חלקי 6.2, שפה זה מה שיוצא, 6.25, אני שפה זה מה שיוצא, אם לא טעיתי. מסמנים, בדרך כלל תראו יש סימון כזה, מי שיסתכל על העדשות שלו, מסמנים אותו ב-F קטן חלקי 8, ככה מסמנים בדרך כלל. מי שיראה סימון כזה על המצלמות, זה הכוונה. ה-F חלקי 8 זה ה-F number, וכמה שיותר קטן, ככה זה יותר טוב. כמה שה-F יותר קטן, ככה תשלמו עליו יותר, בקיצור. וזה אומר, זה אומר שאתם יכולים לראות, תמיד מה אתם רוצים לצלם, בסדר? אגב, אתם יכולים לחשב את זה מכאן. זאת אומרת, אם אתם רוצים לצלם נוף, אז כנראה אתם צריכים F number מאוד קטן, אבל אם אתם צריכים לצלם לכם בסלפי, אז זה לא כל כך נורא, בסדר? אבל כאילו, בדרך כלל, בעדשות של מצלמות אפשר לשנות את מרחק המוקד, אז כאילו, אני לא... כאילו, ה-F number משתנה בעצם, אתה גם יכול לשנות את המפתח. נכון, נכון, נכון. אז כאילו, מה זה אומר ש... נכון, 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 זה גודל שהוא אופייני, זה עבור עדשה קבועה, אני יכולה לשאול את המרחק של המוקד, אז פעם יש לה, תראי שבדרך כלל יש לכם תחום, בדרך כלל תסתכלי, יש תחום, כן, וזה התחום. אז ככל ש... וזה התחום, כן, כמה ש... השאלה מה רוצים לעשות המצלמה, אם רוצים לצלם, השאלה מה רוצים. כן, זה לא תשובה חד משמעית שבאמת מה שיש לו יותר קטן, לא, לא, אבל זה כן. אתה רוצה לצלם. לא, בטלפונים נגיד את לא יכולה לשנות. כאילו, לא, יש, לא, זה לא, זה לא, יש ככה, יש פה מגבלה אחרת, יש פה שבמצלמה, יש לך שני דברים. אחד, את רוצה הגדלה מסוימת, אתה צריך הגדלה ונותן לך חילוץ מסוים, ואת חייבת כמובן שיקבל דמות יפה, דמות טובה. אז זה בדרך כלל מה שהמשחקים שלך בעדשת משחקת בין ההגדלה לבין הדמות. שדמות יהיה לך, זה מה שקורה שעושים את הפוקוס, עושים במצלמות מצלמות כאלה, יש להם חצי לחיצה כזאת, או חצי אוטומט, ופעם היו, אני כצעיר, היינו צריכים לכוון את זה לבד, אבל אבל, וזה מגביל לך בערך את הכל, כמעט את כל, את כל האפשרויות. אז זה תלוי בהגדלה, אז יש פה עניין של כמה גדול את רוצה, נכון? לעומת כמה, שאת חייבת שזה יהיה ברור, אז פה, למעשה, כן, יש הגבלה בין כמה גדול את רוצה, לבין מה התחום זווית שאת יכולה לראות, למעשה כמה רחוק את יכולה, זה בערך המגבלות שיש. זה בעיה בלוויינים, אבל לא? מה? זה בעיה שמסתכלים עליה בלוויינים. נכון, גם, נכון. נכון, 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 נכון. ואתם, זה אחד הסיבות שהעדשות של, של טלסקופים, לא טלסקופים, אלה שמסתכלים בחלל, כל ה... הן נורא גדולות. זה אחד הסיבות, כן. איך אתה בעצם גורם את זה פיזית, ל-FH להיות יותר קטן? כאילו, מה אתה צריך לעשות איזה פעולה? צריך לבצע כדי לגרום לך? או להקטין, להיות יותר קטן. אז מה שהם עושים, בדרך כלל דואגים לזה שמרחק מוקד יהיה יותר קטן, לעומת עדשה, אז זה בעיה, מרחק מוקד קטן זה אומר שהפנימיות יותר גדולה. לא, זה, איך אתה גורם לזה שזה קורה? מייצרים ככה, מייצרים. על ידי ייצור, בייצור הם עושים את זה. לא, אבל מגלל שלי, כמו שאמרת, הפנימיות צריכה להיות יותר נכון. גדולה, אז זה תמיד ישנה את הקוטר. לא, זה לא ישנה את הקוטר, יש כל מיני גדלים שאתה יכול לשחק עם קוטר. אתה יכול לשחק עם זה. ובפועל, בסוף מה שקורה בקצה, זאת אומרת, בעדשות הבאמת טובות, הן אף פעם לא עדשות דקות. זאת אומרת, שם אתה חייבת עוד דרגת חופש אחת, שתיתן לך ממש את האפשרות הזו לשחק עם זה,
והמשמעות היא שהיא, אתה יודע, אפילו מצלמה, היום יש לך, הדשת זום לא זה כמה הדשות, זה בדיוק כמו שדיברנו על טלפוטו למשל. טלפוטו אפקטיבית זה מה שהיא עושה. אתה משאיר את הקוטר אותו דבר ואתה מצליח לקבל אפקט על קטן. אז אתה בדרך כלל לא משתמש בדשה אחת, כי בסוף יש, כמו שאמרת נכון, יש מגבלות. אתה יכול טיפה לשחק עם הקוטר ועם התנומיות. אתה אומר שזה לא יחס שווה, זאת אומרת, כמה שאני אשנה את הקוטר זה לא... לא, אתה יכול, זה סדר גודל חופש שונים, זה לא בהכרח אותו דבר. אתה יכול למתוח אותה יותר, לצורך העניין את העדשה. עבור אותו קוטר. יש איזה מגבולות בסוף כמובן פיזיקליות, שהחומר עצמו, אתה לא יכול למתוח אותו בלי סוף ולהשאיר אותו באותו קוטר, זה לא יעבוד. אז פה יש מגבולות, ולכן בדרך כלל מה שעושים, עובדים יותר מאשר עדשה אחת. כשיכולים, אז משתדלים שהמקדש, בדרך כלל הפרמטר שמסתכלים עליו כמה שיותר זה בדרך כלל את הקוטר להיות כמה שיותר גדול, זה בדרך כלל מה שמנסים לעשות. אבל אז יש פה מגבלות משקל בסופו של היום, טלפונים למשל, אתה יודע, אנשים לא רוצים לסחוב עדשה של 10 קילו. אתה רוצה שהם, לא מאשים אף אחד, כן? אתה רוצה לקבל את הביצועים הכי טובים תחת קוטר מסוים. ותחת הקוטר הזה, אז בדרך כלל מה שעושים, עושים עדשה שהיא מורכבת למעשה ממיני עדשות. אגב, זה... אני לא בקיא מה שקורה בהייטק בקצה של הקצה של העדשות, אבל זה נושא מחקר פעיל, זאת אומרת, משקרים אותו כל הזמן. זאת אומרת, העדשות של הטלפונים זה חתיכת סיפור ויש הרבה פיזיקאים שעובדים על הסיפור הזה. יש בין 8 ל-9 עדשות בממוצע במצלמה בפלאפון. היום גם עושים שתי ממש עדשות שונות, כאילו... משחקים עם זה, כן. זה ליצור את האלמנט של התלת מימד, נגיד של העומק הזה, הם עושים 2, אפילו 3 עדים מצלמות. משתמשים, זה משתפר כל הזמן הסיפור הזה, כן. גם רוצים לעשות כמה שיותר קטן, לדחוס כמה שיותר, ולעשות למעשה את הדמות כמה שיותר טובה בלי לעוות אותה, וגם להם יש עוד בעיה כמובן, שהאור, כמו שאמרת לכם, זה הכרומטיות, זאת אומרת, זה הכרומטיות. שאתם רוצים גם שזה יהיה באורכי גל שונים, אתם תקבלו עדיין את הסיפור הזה, וכמה שמכניסים יותר עדשות לתוך המערכת, המערכת כמובן היא יותר מורכבת. ואז הבעיה של הכרומטיות היא נהיית יותר חמורה, כי כל עדשה מוסיפה לך עוד בעיה של כרומטיות. אז הכל ביחד צריך לעשות איזושהי אופטימיזציה של המערכת הזאת. אני יודע שזה מחקר מאוד פעיל, וגם במדע חומרים עובדים על זה, כי מחפשים באמת פלסטיקים שהם יהיו פחות, יותר טובים למשל, בכל מיני בחינות. מצד שאתה יכול להגדיל את ה-F-Nav, שאתה יכול לגרום לו יותר מובטים, שאתה יכול... עושים את כל הדברים, וזה מחקר פעיל. הפרמטר השני, שמסתכלים עליו, הוא מאוד דומה, אבל כדאי להכיר אותו. זה נקרא נומריקל אפרצ'ור. לא, לא. השני נקרא נומריקל אפרצ'ור, הוא די מזכיר את הדבר הזה, אבל נומריקל אפרצ'ור הוא טיפה יותר כללי מאשר עדשה, אבל במקרה שהעדשות הם זהים, זה נקרא ככה, נומריקל אפרצ'ור. מפתח נומרי בעברית, מספרי, אני יודע, ככה זה נקרא, הוא מוגדר בצורה הזאת, כן. הוא NA, אני אגיד לכם מה הוא אומר, הוא שווה מבחינת נוסחה ל-N כפול סינוס תטא, אני צריך להגיד לכם מה זה סינוס תטא, אז אם יש לי עדשה, ויש לי כאן נקודה על הציר, אז זאת היא תטא. N זה מקדם השבירה כאן, מחוץ לעדשה. וכמובן, זה למעשה אומר לכם מה הזווית הגדולה ביותר שהעדשה יכולה לקלוט. זה המשמעות שלו. זה משמעות, זה הזווית הגדולה ביותר שהמערכת האופטית יכולה לקבל. זה זווית מהמוקד? יכול להיות, לא חייב להיות, כשזה מדובר על עדשה כן, אבל זה כללי יותר, בסדר? כן, כן. אז זה בדיוק כמו שזה יקרה, בדיוק. זה, אז כן, מה שאתה כבר רואה פה למעשה שזה כנראה די דומה ל-if number, כי נכנס לי פה המוקד, ופה נכנס לי המפתח, ואני אקשר אותו משהו, קל לקשר בזה. אבל זה כללי יותר, זה יכול להיות בגלל המערכות שלא עושות ניקוס. אבל אז צריך למצוא נקודה על המרכז. הציר המרכזי. זה נקרא נומריקל אפרצ'ור, ויש לה מאוד דומה. כן, תטא, כן. רגע, אבל אין זה המקדם שבירה של העדשה? לא, לא, לא. לא של העדשה, של מה שמחוץ לעדשה. של התווך עד לעדשה. כן, אני חושב את זה. אין, זה מקדם
השבירה ממוצא הקרן על הציר האופטי ועד למערכת האופטית. בסדר? למה זה נכנס? אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה בדיוק שנדבר על גלים. אני לא יכול כרגע להסביר את כל הדברים האלה כאן. אני כן אסביר שאני מדבר על גלים, אני חייב לדבר על זה שם, בדיוק למה נכנס העין הזה, והוא צריך להיכנס כאן. זה לפני עד השם. זה כן, במידה מסוימת זה כן אומר לכם, הייתי פעם השבירה, נכון? אבל אני לא... מספר הזה תקבלו אותו בבקשה כמו שהוא, אני אדבר על יותר בפרטים כשנגיע לגלים. מה שכן אינטואיטיבי זה תטא, בסדר? שכמה שתטא יותר גדול, ככה המערכת יכולה לקבל יותר זוויות, בסדר? וכדי לקבל דמות ברורה מה צריך, שכל הזוויות שיוצאות מהעצם יגיעו, יקטרו על ידי המערכת, בסדר? זה הנחה. והציור העדשה עם ימין? זה העדשה, זה הגול הזה. והעצם נמצא בנקודה? כן, כן, כן. בסדר? כן, אז ככה אינטואיציה. אינטואיציה. אני אגע בזה בפירוט שנגיע לגלים, כי זה חשוב שם. כדי לקבל את כל הפרטים של העצם, צריך שכל הזוויות היוצאות מהעצם יגיעו למישור דמות. ככל שהמערכת האופטית בעלת זווית תטא גדולה יותר, כך יגיעו יותר זוויות מהעצם. זה אינטואיציה, אני אדבר על זה בפירוט, זה פרק שלנו למעשה בכל מה שאנחנו עושים פה בקורס, זה קשור לאופטיקת פוריה שזה הנושא הבא שלנו למעשה, לאופטיקת גלים, ושם אני אסביר לך בדיוק מאיפה זה מגיע. ממש ממש מסביר בפירוט, בדיוק מאיפה זה מגיע ומה המשמעות של זוויות, אבל כרגע זה בצורה אינטואיטיבית, תחשבו שכל עצם מוציא הרבה מאוד זוויות, ואם אתם רוצים לקבל את העצם, את כל הפרטים של העצם, אתם צריכים לקבל את כל הזוויות. אם לא תקבלו את כל הזוויות שיוצאות מהעצם, אתם תשחזרו את העצם, אבל בעיקר מה שתפסידו זה רזולוציה בגדול. אתם תקבלו את העצם, אפילו בצורה ברורה, אפשר לקבל דמות, אבל אתם תפסידו פרטים של העצם, כי לא כל הזוויות יקרו. זה סתם תלוי בגודל של העצם, זאת אומרת, זה הגודל של העצם ביחס לעצם. הכוונה פה היא שזה מרחקים מספיק רחוקים והעצם הוא כמעט ממוקם פה, אבל כן, בגדול, אבל זה גם ממוקם. תיאורטית, אם יש לי עצם מאוד גדול, גם אם העדשה שלי גדולה והם קרובים זה לזה. נכון, נכון. לא, זה לא יעזור. דווקא אני מדבר פה על הגבול השני, שזה הגבול של כמה פרטים קטנים אפשר לראות. בסדר? הכוונה פה לפרטים קטנים, וההנחה היא למעשה כמה עצם יותר קטן, מהו העצם הקטן ביותר שאפשר לראות. זה קשור לזה, אני אסבר את זה ממש, אנחנו נדבר על זה, יהיה כמה שיעורים, לא שיעור אחד. היום זה טיפה בטעימה, כפי להכיר את המספר הזה שנקרא נמרת על הפרצוף. אנחנו נדבר על זה, זה הפרומו לעתיד, בסדר? נדבר על זה הרבה כי זה חשוב. אז ברור שלפחות עבור עדשות יש קשר בין שני הגלים. זהו שאני אעשה עכשיו את הדבר האחרון שאני אעשה היום, אני חושב, אני לא אתחיל איתכם גלים היום. אז בואו נקשור בינינו. עבור עדשות אפשר לקשור בין ה-F number ל-numerical aperture. למה? בדיוק בגלל הסרטוט הזה. מישהו אמר פה, זה מרחק, עבור עדשות זה בדיוק מרחק מוקד. אז כן. אז NA שווה ל-N כפול סינוס תטא, וזה שווה כמובן ל-N כפול סינוס של הזווית הזאת. הזווית אני יכול לשאול אותה בתור ארק טנגנס של D חלקי 2F. למעשה זה D חלקי 2 חלקי F. זה הכוונה כאן, נכון? די זה הקוטר. בוא נוריד לכם את זה שתם. די זה הקוטר, עבור עדשה. כן, עבור עדשה יש את המצב הזה. בוא נצל את זה כאן. זה די.
וזה F, נכון? וזאת תטא. אז זה פשוט ארק טנגנס של D חלקי 2 חלקי F. פשוט כך. עבור זוויות תלות, כי אנחנו תמיד עבור זוויות תלות, נקבל קשר פשוט אפילו, נקבל ש-NA שווה בערך ל-ND חלקי פעמיים F. אתה יודע למה? כי טנגנס תטא שווה לתטא, וסינוס תטא שווה לתטא. גם ארק טנגנס שווה ל... נכון? אם טנגנס שווה לתטא, אז גם ארק טנגנס שווה... כן. כן. אוקיי, זה לא רק, אבל כי... אז עבור מערכת שנמצאת באוויר, עבור עדשה באוויר, N שווה ל-1, וקיבלתי ש-NA שווה ל-D חלקי פעמיים F. טוב, זה כבר כמעט, לא? איפה זה היה, נאמר כאן לפרצ'ור, כן, זה F חלקי D, כן? אבל כן, F number שווה ל-F חלקי D. אז מה הקשר ביניהם? אין אני שווה למה? אחד חלקי פעמיים. לא? לא? זה הכל. אז יש קשר ביניהם, שניהם, יש קשר ביניהם, הם שניהם פרמטרים שקשורים לאיכות של העדשות למעשה. אוויר הוא בדיוק, קצת יותר מאחד, אבל לכל עניין ועניין שלנו אפשר להזניח את ה... זה בערך אחד ועוד איזה חמישה אפסים ואז משהו. מזניחים את זה פשוט. אבל לא, בחלל, דווקא החלל, דווקא זה בדיוק אחד, זה אחד. אבל כן, אתה יודע, זה פחות או יותר. אז זהו, אני חושב שאני לא אתחיל איתכם, אבל יש מקווה אנחנו סיימנו את האופטיקת קרניים. המתרגלים עוד צריכים לתרגל אתכם קצת, יש לכם עוד כמה תרגולים לעשות. לגבי... בעיקר נשאר טיפה לצור דוגמאות, אין פה יותר מדי. הנושאים שרציתי להעביר לכם, להעבירו לכם. טיפה יספרו לכם טיפה, גם טיפה מבנה עין, קצת טיפה יותר לעומק, אבל שאני לא דיברתי על זה, אבל מעבר לזה זהו, אני נשאר בעיקר לתרגל.